שלום לכם. מועד הבדיקה שלכם קרב, וזה הסרטון האחרון בסדרה שהכנו בעבורכם. ביום הבדיקה, כשש שעות לפני המועד המשוער לביצוע קולונוסקופיה, עליכם להמיס שקית אחת גדולה, מספר 1, ושקית אחת קטנה, מספר 2, בליטר אחד של מים, ולערבב היטב עד להמסה המלאה. לאחר מכן, יש להתחיל לשתות את התמיסה באותו הקצב של כוס כל 15 דקות, ולסיים את שתיית התמיסה תוך 60 דקות. יש להוסיף חצי ליטר נוסף של מים או נוזלים צלולים תוך כדי שתיית התמיסה. בתום שתיית כל המובי פרפ יש לנטול שני כדורים של אקסדין. במידה שתחושו בחילה, ניתן לנטול כדור פרמין. על כל התהליך להסתיים תוך שעתיים. כ-4 שעות לפני הבדיקה, עליכם לעבור לצום מלא ומוחלט, אפילו ללא לעיסת מסטיק. מטופלות ומטופלים יקרים, מספר הוראות מיוחדות. אז אם אתם מתמחים במכשיר סיפאפ, עליכם להגיע איתו ליום הבדיקה. אנו מזכירים, בדיקה עם מדללי דם תיעשה ללא כריתת נגעים במידה שימצאו במהלך הבדיקה. בריאותכם ותקינות הבדיקה חשובים לנו. צוות המחלקה נמצא לשירותכם לכל שאלה. אנו מאחלים לכם בהצלחה ובריאות שלמה.